יום הזיכרון לנופלים במלחמות ובטרור. כידוע, אמר רב פסחים נון עמוד א', אחד מת, אחרי שהוא מת התעורר, אמר לו אביו, חשבנו שאתה מת. הוא אומר, הייתי באמת מת. אז תספר מה ראית שם. אומר, אין מה לספר, עולם הפוך ראיתי. עליונים למטה, תחתונים למעלה. כלומר, מי שפה הוא עליון, הוא חכם, הוא בתפקיד הנהגה, הוא עשיר, וכולו, הוא מוערך. שם הוא על הרצפה. ומי שפה הוא לא מכובד, הוא לא חכם, הוא אדם פשוט, ולמעלה. אמר לו אביו, עולם ברור היית. פה זה עולם הפוך. פה מעריכים אדם על פי המעמד הסוציו-אקונומי שלו. שם לא. ומה ראית? זה מה שראיתי. ואיך אנחנו, שלומדים תורה, אמרו, אשרי מי שבא בתלמודו בידו. המהר"ל מסביר את הביטוי תלמודו בידו, שהכוונה לא רק שהוא לומד, אלא זה חלק ממנו. אבל שמעתי אומרים, הרוגיות, אין אדם נכנס במחיצתם, כי נהרגה נסיכה, והמלך הגוי אמר, כיוון שזה על יד לוד, אנשי לוד עשו זאת, הוא יהרוג את כל העיר לוד, אלא אם כן הרוצחים יסגירו את עצמם. באו שני אחים, פפוס ויאנוס, שלא עשו שום דבר והסגירו את עצמם. זה אין אדם בא במחיצתה. וזה מסירות נפש. כידוע, יש ארבע מדרגות. מדרגה א', מי שנהרג על ידי שודדים. אומרת הגמרא, עוונותיו התכפרו, ייסורים מכפרים, במוות התכפרו חייו וכולו. בהתחלה הוא נקרא ככה, אחר כך הוא נקרא עבד, חסיד, נתכפרו עוונותיו. היה אחד שנהרג על ידי שודדים, בית הקברות לא רצו לקבור אותו, אלא מחוץ למחיצה. כי אם הוא נהרג, סימן שמגיע לו מוות, אז הוא פושר, וחתם סופר לא היה. כשהוא הגיע, אמר לה, הפר. ואם הוא נהרג, נתכפרו עוונותיו. מדרגה ב', נהרג כי הוא יהודי. מהר"ל. הוא נקרא קדוש. אמנם הוא לא ביקש, ושום דבר, ולא הצליח לברוח, אבל הרגו אותו כיהודי. אז הוא סבל בגלל זה. מדרגה ג', ירק ויעבור, תשתחווה לעבודה זרה, ונזרוק אותך לאש, תזרוקו אותי לאש. אבל כמובן, אם יכול לברוח, שיברח, ולא יבוא. יגיד, אני באתי שתזרוקו אותי לאש. אז זה על גבול התאבדות. מדרגה רביעית, הרוגי לוד, שנכנסים בכוונה לסכנת נפשות. הוא הדין, החייל, שנכנס בסכנה. אומנם בעזרת השם הוא לא ייהרג, אבל הוא לא בסכנה. סוגריים, הסכנה לא גדולה, כי הרי כולם יודעים שאסור להסתכן. חוץ מ... בשביל מצווה, תמיד יש ארבע מדרגות. מסתכן בשביל טיול, אסור אפילו אפס סכנה. מסתכן בשביל פרנסה, למה זה עלה באילן ונתלווה זה, אולי ייפול, ועלה על הגג, או מצווה, סכנה קטנה. חמישים ואחד אחוז, ספק דאורייתא. רוב, הולכים אחרי הרוב. 50% ספק, 51% רוב, 100%
איסור דורייתא. אבל מה? זה נקרא שריחא איזקא. שריחא איזקא. מגמרא פסחים, אסור להסתכן, לבדוק חמץ תחת אבנים, אולי יש נחש בקרב, שריחא איזקא. אסור לנקות חמץ בקיר בינך ובין הגוי, הוא ילשין שעשית לו כישוב, שריחא איזקא. אבל כמה זה שריחא איזקא? זאת השאלה. אז רבי עקיבא, הרב זילברמן רמת ממרה, רמת אלחנן, אמר זה 5%. יש אבא ששאל, הבן שלי רוצה ללמוד בשטוחים, בנסיעה מסוכנת, לנסוע בשטוחים, אז הוא אמר מסוכן, הוא מוכיח 5%. כלומר, מתוך 100 אנשים שנוסעים כל יום, נהרגים 5. ברוך השם, זה לא ככה. פשוט רבי עקיבא עגר, לא 5%, 1/1,000. כי אישה יולדת, מחללים שבת, אבל, כי זה סכנה, אבל אומר המגן אברהם, לא כמו כל סכנה, 1/1,000. אם כן, אומר רבי עקיבא עגר, שריחא איזקא, 1/1,000. פשוט, יחד ליצחק ורבי, יצחק הרב, הרב ירצוג, 1/1,000. אבל גם זה לא. מתוך 1,000 אנשים שנוסעים כל יום בשטוחים, נהרג אחד. מתוך 1,000 חיילים שנכנסים כל יום לקרב, נהרג 1/1,000. ברוך השם, זה לא מסוכן, אבל ודאי זה מסוכן. אז הוא מסתכן, אז הוא במדרגה גבוהה, ויכול להיות שהוא לא יחזור, יכול להיות. וכן, זה מדרגה גבוהה. עכשיו, וזה קידוש השם. אז אחד שאל אותי הבוקר, כמובן ב-SMS, תלמיד מהישיבה, שהוא רב, שכחתי איפה, אבל הנביא יחזקאל, אוי, לקחתי מסילת ישרים, בפרק ט', מידת הזריזות, צריך להזדרז. אבל אדם אומר, אני לא יכול, זה מסוכן. אני לא הולך לבית הכנסת, מסוכן. תשובה, אחד השריחה, איזק השני. זכים חטא. כי מקום שהאיזק מצוי ונודע, יש להישמר. אך מקום שאין האיזק נודע, אין לראות. ראותא דלא חזינן, לא מחזקנן. וכולו. ואינו מדבר, האינו מדבר, אלא בנסתר מן הרעה. אשר רואה, ולא, ביטוי שאני אוהב, לא ממה שיוכל להיות שאפשרי שיבוא. ראית איזה ביטוי? ממה שיוכל להיות שיהיה אפשרי שיבוא. הכל מסומן אצלי בכחול, זה מסומן באדום. אם כן, יחזקאל הנביא, פרק ל"ז, קידוש השם גדול. שמנצחים את האויבים, זה הקידוש השם הגדול, ולא שנהרגים. זה קידוש השם, הורגים יהודים, זה חילול השם, וקידשתי את שמי הגדול, המחולל בגויים, וכולו וכולו, שחיללתם בתוכו, ביקדשי בתוככם, מנצחים במלחמה, זה קידוש השם. אתה אומר, מי שנהרג, זה קידוש השם, אבל שם כתוב שאנחנו מנצחים, זה קידוש השם. כמו הבדיחה של הילדים. 3 אנשים נמצאים במטוס, יהודי, ערבי וגוי. והמטוס נופל, כובד משקל.
אז הגוי אומר, בשביל המולדת אני קופץ, אני מפיל את עצמי. אומר היהודי, בשביל המולדת אני מפיל את הערבים. טוב, בקיצור, אז הסתירה תשובה. אמר הרב ניסנבוים, ממנהיגי המזרחי, אתה רוצה לדעת מה זה קידוש השם שאומר הנביא יחזקאל? שלא יהיה כתוב על המצבה של יהודי נהרג על קידוש השם. זה קידוש השם. כלומר, יש הבחנה בין הפרט לכלל. יש קידוש השם של הפרט, שמובר ברמב״ם בהלכות יסודי התורה. אף על פי שהיום מדביקים קידוש השם על כל דבר, וחילול השם על כל דבר. אחד עשה אפשי בקולות, בקול חילול השם. אחד עזר לשני, קידוש השם. עשה מצווה, עשה עבירה, אבל זה לא קידוש השם. קידוש השם, הרמב״ם יכול לסודי התורה פרק א', ירק ויעבור, שפוך דמים וזרע, גילוי עריות, שעת הגזירה וכולו. שתיים, עושה מצווה שזה קשה לו לעשות, או עבירה שקשה לו לפרוש, ומוסר את הנפש, לא בגלל פחד, אלא כי השם אמר. שלישי, אדם של תורה, מידות טובות, מידי יפה, עם הבריות, אז הבריות אומרות, או, יפה, התורה, זה קידוש השם של הפרט. אבל קידוש השם של הכלל זה גדר אחר. זה שאנחנו מדינה עשירה וחזקה ומקסחת את האויבים וכו'. שלמה המלך, מדינה עשירה מופלגת, או, זה קידוש השם. באו כולם לראות, מה קורה פה, וכן הלאה. יש הלכות שיש הבדלים בין הפרט והכלל. למשל, להיות עשיר. יש מעלה להיות עשיר. יש אומרים, כן, אם אתה רוצה להיות עשיר כדי לתת צדקה, זה בסדר, עשיר. אבל מדינה חייבת להיות עשירה. מטר כביש, $10,000 מטר כביש. הכל עולה כסף. אברהם אבינו יצאו בחוש גדול, והביביזת מצרים, ויצחק אבינו עשיר מופלג, יעקב אבינו עשיר מופלג. אתה לא יכול לבנות מדינה בלי המון המון כסף. גם עכשיו זה מלחמה, זה עולה הרבה כסף. אדם פרטי, בסדר, יש לו רק חולצה אחת, יש לו מכנסיים מרופטים, מרופטות. יש לו נעליים ישנות, זה אברך מסכן, אבל מדינה היא חייבת להיות עשירה. כל פגז עולה, לא יודע, אלפים, וכל מטוס 50,000, 50 מיליון דולר, מדינה צריכה להיות עשירה. או הנעלבים ואינם עולבים, מישהו מעליב אותך, בסדר, שתוק. שחרר, דפדף, מה זה ליב אותך? אבל אם מעליבים את מדינת ישראל, זה משהו אחר. יש, הרב ציודה יש לו מאמר על זה, מי שהוא העליב, מהאום, העליב קצין אצלנו, צריך להגיב בתוקף, וירבם בנבט שחיסד את רחבם, העליב אותו כי עובד עבוד הזרה, נענש קשות, רב ציודה מביא את זה. עלבון למדינה לא סובלים, או לא תיקום. רב חרדי אמר, מה אכפת לכם לתת לערבים יהודה ושומרון שיקימו מדינה? נכון, זה יצער אותנו, זה ילמד אותנו ענווה. נגדים בזה. זה עדה, זה מוסר הפרט, זה לא מוסר הכלל. או עוד דוגמה, לא תיקום ולא תיתור. לא תיקום, לא תיתור, עזוב, וזה. אבל מדינה, או, לעשות נקמה בגויים, תוכחות בלאומים, לאסור מלחם בזיקים, ונכבדם בחבלי ברזל,
זה לא ככה. שם כן, אפילו בצהל קוראים זה פעולות נקם. זה דין אחר. לא כל הדינים אותו דבר, הכלל והפרט. וכולו. כן? למה דוד המלך הביא לכיוונים לרצוח את בני שאול? למה הוא הסכים לרצוח את בני שאול? יש אומרים שזה מין איזה הוראת... עם ישראל הוא מתחשב בצריכי כלל, כלל המדינות, לא יודע להסביר את זה. לא חשוב להתחשב בכלל. כתוב שנגרם חילול השם. בגלל שהוא כיפח את הפרנסה של הגבעונים. ולכפח פרנסה זה לא. זה כיפח פרנסה. והיה רעב 3 שנים. כלומר, שאלו את אנשים, שאלו. אז אמרו זה בגלל זה. כלומר, פה הייתה הוראה מיוחדת של הקדוש ברוך הוא, שהיה חילול השם. ואם על גרים גרורים יש דבר כזה שיעזור להטל בהם, זה לימוד גדול של קידוש השם. הייתה הוראה משמיים? זה לא היה גזרות? כן, אבל רעב 3 שנים. כאילו, אם כן, אז דרשו הנביאים, כי אסור להתעלל בגויים. הוא הרג, שאול הרג כהני נוב. ועקב זה הגבעונים מסביב של שובי מים, לא להם פרנסה. אבל יש להם פרנסה שיסתדרו, לא. תביא להם כסף, מה אתה הורג? רגע, אתה רוצה עכשיו ללמוד כל הסוגיה הזאת? לא, אבל זאת עיקרון, הם כאילו מלמוד עם הענבה. בסדר, זה לא בגלל הענבה. זה בגלל חילול השם של התעללות עקיפה בגויים. אסור להתעלל בגויים שגרים בארץ. זה לא התעללות, זה עניין, זה כאילו שזה... זה כן התעללות, נגמור עליהם הפרנסה. אבל זה אבא, זה סבא שלהם. מה? זה סבא שלהם. אז זה קושי אחרת, אתה שואל. למה הבנים נענשים על האבא? לא, אני רק להגיד, זה באתי ללמד, זה כאילו עונש עליהם. האבא וה... להגיד משהו. האבא והבן הם דבר אחד. אב, בן, אבן. זאת אומרת, הקושיה נופלת. הם גרמו חוסר פרנסה לגויים נאמנים לשלטון פה בארץ. לא לשאול אותה שאלה יותר משלוש פעמים. איסור דאורייתא לפחות. אם כן, אז הוא עוד שאל, למה מי שנהרג בגלל שהוא יהודי זה קידוש השם? כמו במסיבת רעים, הוא לא שאלו אותו כלום. הוא לא, הרגו אותו, איזה קידוש השם יש פה. שוב, הרגו אותו כי הוא יהודי. הוא יהודי, אז מה יהודי? הוא אומר, אני יהודי. הוא לא מתכחש לזה שיהודי. הוא לא מתבולל. הוא לא בורח לחוץ לארץ. כדי להעביר כסף באמריקה. הוא אומר, אני יהודי. רבי צדוק, הכהן מלובלין, בספר צדקת הצדיק מביא את הפסוק זה יכתוב ידו לשם וזה יאמר ישראל אני. מישהו זוכר את הפסוק? בשם ישראל יחנה. עוד פעם? בשם ישראל יחנה. בשם ישראל יחנה. אז זה ידו לשם, צדיק, וזה שם השם, שם ישראל יחנה. הוא אומר אני יהודי. הוא אומר הוא יהודי, יש לזה השלכות כבדות. להיות יהודי. לפעמים יש אנטישמיה, יש פוגרומים, יש שואה, וזה אומר, אני יהודי. אז זה, אולי הוא לא מודע לכל ההשלכות שיש בזה, אבל הוא אומר שהוא יהודי. והוא גר בארץ ישראל, ארץ היהודים, והוא יודע שיש פה טרור. הוא יכול לגור באמריקה. באמריקה, 500,000 יורדים. יש בניו יורק. נוח לשם שם. כמה פעמים מדבר איתם, אני מדבר. מדבר על הקירות. אפילו אחד. הגיע לאמריקה, אשתו לא רצתה, אז היא נשארה פה והוא הלך שם. לא התגרשו. אוהב אותה, מבקר, אמר, למה אתה עולה, עולה, עולה? לא ארוויח שם כמו פה. אין עם מי לדבר. ואחד הוא גר פה, וכולו. הוא אומר, אני יהודי,
אז זה מסירות נפש על קידוש השם. יתר על כן. גם אם הוא לא מודע ומדבר בקולי קולות שיהודי, נשמתו יודעת שהוא יהודי. והוא לא מודע למה שנשמתו אומרת. נשמתו אומרת אתה יהודי ותמסור את הנפש. והוא מוכן למסירות נפש, אבל בשבילו שאלו אותו. אבל אם היו שואלים אותו, היה אומר כן. איך אתה יודע? נשמתו. כמו יקום איש שרורות ויוסף משיטה. וירח ריח בגדיו, אל תקרא ריח בגדיו, אלא ריח בוגדיו. יוסף משיטה ויקום איש שרורות. יוסף משיטה, הוא עזר לרומאים. הלך לקודש הקודשים והביא את הדברים. הם רצו שדווקא יהודי יעשה. אמרו לו, תביא עוד. מספיק חטאתי, אני לא יכול יותר. נהרוג אותך, תהרגו אותי, יהרגו אותו. באותו דבר יקום איש שרורות. ברגעים כאלה, וגם קראתי סיפור. נאצים, יהודי, אמר, מה אתם רוצים ממני? אני לא יהודי. כבר כמה דורות עזבנו את היהדות. זה לא מעניין אותי, אני שום דבר, שום סממן יהודי. אני גרמני, גרמני, גרמני. אם אתה גרמני, זרקו ספר תורה על הרצפה, תדרוך עליו. אני לא יכול. אבל אמרת קודם שבא זה? אמרתי קודם, ועכשיו אני כבר לא אומר. ורצחו אותו בעינויים. כלומר, יש משהו בפנים. מרצה ישראלי באמריקה, מרצה לסטודנטים. אתם מתעללים בערבים, אתם עושה... הוא אומר, אם יש מלחמה בין היהודים והערבים, באיזה צבא אתה מתגייס? כן, יש מלחמה, אתם אשמים. איזה צבא אתה מתגייס? כן, לא... איזה צבא אתה מתגייס? לצבא היהודי. נגמר הנושא. לכן, נשמתו יודעת שהוא יהודי. הוא לא תמיד מודע. קודם אמרנו, הוא יהודי, הוא יודע מה השלכות. ב', נשמתו יודעת. ג', עניתי לו. לא בסמס, אי אפשר בסמס כזה, בטלפון. אנשים חושבים, שואלים שאלות, אחד שואל ב-SMS, מה מברכים? על ופל, בסדר. אחד אומר, מה זה גדר קידוש השם כמו הבדיחה? הרב, יש לי שאלה שמציקה לי כמה שנים, ולא מצאתי תשובה. אולי תוכל לעזור לי? יש אלוהים? תשובה כן. תודה רבה. עזרת לי הרבה מאוד. טוב, הקיצור, בגאולה, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, בניך חטאו, אי אפשר לגאול אותם. אברהם אבינו, החליפים באומה אחרת. כלומר שצריך עם סגולה, אין ויתור, אז זה לא חייב להיות אלה, יהיו אחרים. אמר אברהם אבינו, אמר הקדוש ברוך הוא, יעקב אבינו, מה אתה אומר? החליפים באומה אחרת, אין דת בזקנים, אין דבר בטוח. של יצחק אבינו, יצחק אבינו. תראה. חצי הזמן, הם לא עושים עבירות. הם ישנים, אוכלים, באותו הזמן לא עושים עבירות. נשאר חצי. עכשיו, החצי עליי. חצי עליך חצי. ואם אתה לא רוצה, עליי הכל. כי אני הקרבתי את נפשי על המזבח. לוקח הכל עליי. קושיה! ואיפה הוא היה בחורבן בית ראשון? ואיפה הוא היה בחורבן בית שני? למה בגאולה העתידה הוא יגיד ככה? מתרץ ספר אש קודש לרב קלמן קלמי שפירא אדמור מפיאצצנה כי יצחק אבינו לא נקרב על המזבח בסוף. הוא היה מוכן, מוכן מסירות נפש עצומה, אבל בסוף הוא לא נקרב על המזבח. כלומר, היה רצון, אבל בלי מעשה. רצון בלי מעשה זה שווה. רצה לעשות מצווה ולא יצא, מעלה עליו הכתוב.
עכשיו בשואה, הוא כתב בשואה, יש מעשה בלי רצון. כבר לא שואלים את היהודי במחנה השמדה, אתה רוצה את זה? זה עקדת השואה, זה המעשה של יצחק אבינו על הרצון שלו. זה דבר אחד, עקדת יצחק בשואה. המחשבה, הרצון של יצחק אבינו, פלוס המעשה של השואה, זה עקדת יצחק. איזה חילוש עצום הדבר הזה. גם בלועזית הם קוראים לשואה הולוקוסט. הולוקוסט זה קורבן עולה. מנבים ולא יודעים מה מנבים. אז זה לא דומה לעקדת יצחק השואה. או ברעים, מסיבת רעים. זה לא דומה לעקדת יצחק. זה עקדת יצחק. מתוך הכוח של מסירות נפש שנטוע בנשמה הישראלית על ידי יצחק אבינו לדורי דורות. זה לא רק יצחק אבינו עשה, זה נכס לאומה לתמיד כדי תצחק. כן, אז עכשיו אנשים נהרגו במלחמות ישראל, נהרגו חיילים, נהרגו אנשים תמימים, נהרגו על ידי מחבלים, נהרגו במלחמות ישראל. מאז התחלת שיבת ציון, מ-40 שנה בערך, נהרגו 21,000, סך הכל. יום אחד באושוויץ, בסדר? יום אחד בשואה. יום אחד בשואה, עכשיו כל מלחמות ישראל. אבל כמובן, זה לא מנחם. גם 21,000, גם 1,000, גם 100, גם 10, גם 1. כל אחד שקול, כעולם כולו, נפש אחת מישראל, זה לא מנחם. לפחות הוא יודע למה הוא נפל. מי שנפל בשואה הוא לא יודע מה הוא נפל. אנחנו יודעים למה הוא נפל. הוא נפל כי הוא יהודי. הוא נפל כי זה עקדת יצחק. אבל זה רעיון עמוק. אבל פה הוא יודע, הוא נפל על ארץ ישראל. שיר של ורסתיכי לי בדם. מי כתב את השיר הזה? ורסתיכי לי בדם. הרוסים עם דם. אחד מה... מישהו זוכר? יאיר שטרן. איזה אלי שטרן? יאיר שטרן. זה יאיר שטרן. ורסתיך לי בדם. יאיר שטרן זה הלכי. או אצל, אני לא זוכר. הלכי. ורסתיך לי בדם. נכון? אז יש דבר כזה, ברית דמים. ברית למולות וכו'. טוב, חזק ואמץ בעבודת הקודש. יש גם... תלמידים פה שנרצחו, יש שם אלחנה נטלי ויש שם למעלה גבריאל, לא, חיים קרמן, ויש גבריאל הירשברג והרב נחמיה לוי. מעניין, הרב חיים קרמן זה השכן שהרג אותו. הלך להתפלל לוותיקים תמיד עם שכן. אותו יום השכן לא התעורר וזה, הלך לבד, הרגו אותו. חיכו להזדמנות, הרבה זמן. יום לפני כן, הוא שקדן גדול היה, חיים קרמן. פתאום, לפני סוף הסדר, הלך, קנה מתנה, הגיע הביתה, שיחק עם הילדים, ולמוחרת בבוקר הוא נרצח. נשמתו הרגישה ש... אלחנן נטלי אמר, המפקד שלי בצבא, הוא נהרג בצבא, אני מתגעגע אליו שזה יקרה לי. ככה הוא אמר בפורים, כתוב ליבו בחג,
ושנה אחר כך הוא נהרג. מיד אמרנו, שרמן זה הישברג, צדיק גדול, בא מהונגריה וכו' וכו'. הרב נחמיה ודאי. מסר נפשו להציל ונהרג. היה יכול להישאר. לא, הסתכל, ראה, בא. כן, כן, מסרו נפשם. יש גם כאלה שנפצעו, אבל ברוך השם מסתדר. אחד פה, בשער שכם, מישהו דקר אותו בצוואר. בנס זה עבר בין כל הזה, יודעים את זה. הרב גרינפלד. נס שאי אפשר לתאר. היו עוד כמה, היו להם ניסים. ברוך השם. טוב, נפשם צרורה בצרור החיים, כל הצדיקים. Thank you.